then I got guns down. תן לו לבוא, מאחור לך, מאחור לך, מאחור לך, מאחור לך. חפש מקום טוב לי לכם אם יהיו כמה. פה בפנים באוהל. שיט, אני מפייקינג פייר! שוד. אני אתרוג אותו לפני כדי שיהיה לך עוד dead silence. כן, כן, כן. לא ידעתי אפילו מתי הוא מצטיין. שלם. Just closing in! שמאל, שמאל דוחף, שמאל. גדול! נא, ציינת אותו. בטח איזה עצבים, אחי. פאפקינג שוטגן, שוטגן, או... איך משהו כזה.